מה אדם חושב? מה? אתה רואה אנשים נפטרים יום אחרי יום, בר מינן, איזה דברים. רבותיי, אדם הולך לעולם הבא. אדם הולך להיפגש עם מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא הולך למסור ולתת דין וחשבון על כל מעשה, ואין דבר קטון כגדול שם, אין דבר נעלם ממחל הכל. אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו, מגידים לו לאדם בשעת הדין, מגיד לאדם מסכו, הוא מגיד לאדם מסכו, אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו, מגידים לו לאדם בשעת הדין. שום דבר לא נעלם שם, ואף אחד לא יכול להגיד, שמע, מי יעיד עליי? צריך שני עדים, השם שומר תורה. זה כבר התנא באבות אמר. ואל יאמר אדם אם יעיד עליי, קורות ביתו ואבניו, וקורות ביתו של הקירות, באים בשעת הדין. אתה בא, אתה עולה לשמיים, אתה רואה מלא דיקטים, מלא פלטות של גבס, מלא ברזלים. מה אתם עושים פה? מה זה? מה זה פה? זה סולל בונה? זה הולכים לסלול לך את המוח. זה כל אלה... הלא! אתה רק כמו מסרתים את שערים, הברזל אומר, זה מחשב אוכלי שבת! הברזל, אבן מקיר תזעק וחפיס מעץ יעננה. ולהפך, למדת תורה, הקירות יעידו עליך. מה אתה עושה תיקון חנוכת בית? מה זה? אתה מתקן את הקירות. בקירות האלה ספוג טומאה. מי שגר פה לפני ספה, עבירות בר מינן. איך לתקן את זה? עושים חנוכת בית. יש פה שדים, יש מזיקים. אנשים לא מבינים. עושים חנוכת בית, מה זה? מביאים את המשפחה, תראו איזה בית, וואלה וואלה, אוכלים כמה לחמניות, בלי ברכה, בלי כלום, הולכים, חנוכת הבית. חנקו את הבית. זה חנוכת הבית, זה חנקו אותו. מה זה חנוכת? מי אתה עובד? מה זה החרטה הזה? 10 אנשים ישבו, יקראו את התיקון כמו שצריך, יעשו כמו... מה אתם עושים? מה? מה אנשים? עשיתי חנוכת בית? כן, בטח, כבוד הרב. הבאתי את כל המשפחה. מה עשו? עשינו על האש. איזה יופי. מה זה? איזה... תיקון גדול תיקנו שם. אתה מתי אנחנו רציניים? באמת, אתה רוצה לעשות חנוכת בית? תעשה כמו שכתוב, כמו שצריך.